Niet, alsjeblieft. Niet. Niet. פה יש מקום הכי נוח. שלום קרול. שלום אלגר. כאן הכי טוב. כן, הכי נוח. זה המקום. את לא מאמין. מה זה, מה יש לנו פה בטן? לא, זה מיקרופון. שלא תפנה לנו! כיף, חבר'ה, לחיים. לחיים. נהנה מהטיול. רגע, חבר'ה, רגע. מגיעים כמה. יאללה. אוסנתו, תרקדי, מה את עם הגב אליי? תרקדי קלינקה. איך הג'וניקאים רוקדים? איך אתם רוקדים? אנחנו שותים פה! כל אחד פה וחבום בו! לומו, לומו, הלומו, לומו, לומו, הלומו, לומו, לומו, כל אחד פה וחבום בו! מיקרופון בתוך הפה! ניתן לו משהו אחר בתוכה. חיים! חיים הטובים! גל הנהג שלנו! מספר 1 במטרופולין! היה את אשתו. הוא בא מוקדם, קולט אותה עם השכן. וזה אומרת לו, מה אתה עושה פה מוקדם? הוא אומר לה, מה? אני עושה פה? מה אתה עושה עם השכן? אתה יודעת שאני נוסע. זה בית מלון עם הילד. היה להם מיטה קומותיים. אז היא אומרת לו, אם נרצה לעשות סקס, מה נעשה? אז הוא אומר לה, תגידי שאת רוצה לאכול פלאפל והכל בסדר. אז היא אומרת לו, דוד, אני רוצה לאכול פלאפל. למחרת הבן שלו אומר לה, אמא, אתמול אכלת פלאפל? אני לא כן. כל התחינה הייתה עליי. את הדרך לא שכחתי, שבה הלכתי אני התאמרתי. תחתנו מנשנו רוצות אז בידינו, מי על הכל ירקעו לי בשתי רגליו. אני יודע שזו הדרך, אני ידעתי עוד הדרך ארוכה. הלילי לדרכי, עוזרי נקי שבני, שב אל אדמתי. אללה אלי, הער לדרכי, עוזרי נקי שבני, שב אל אדמתי. בחלומות ראיתי רק אותך, אוי יפה ומקודשת בליבנו מרגשת, באהבה אלינו היא נקשרת. מישל, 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 מישל. לא, מישל. קרול. קרול. שאול, שאול, שאול. לא מישל. שאול! שאול. קרול, מה את עושה שם? הנה, זהו. ברור. אף פעם לא חשבתי שאני אכנס לבית המתן. לאוטובוס. ממש לא חשבתי על זה.
היעד הבא שלי יותר... בריכה מכוסה. יפה. מה באתם לי לבוא? לשבת פה סתם? למה אתם קוראים לי? רגע, שאני אבין, צעקת עליה? צעקת עליה? עם עשית כל חריף? הציל. מרוקאי? קדימה אוכל! קשקושה! קדימה אוכל! ללקק אצבעות. מזל טוב שיהיה לכם. עופר, נגעתי בקצה, עופר. עכשיו תבוא לפה בבירה שלא יושב אותה שמה והולך לטייל. אני אביא אותה בירה. איזה בירה? איפה בירה? הבירה שלו שמה. איפה? בוא חמוד שלי, בוא. לומדינית. לומדינית. רגע, איפה? תן לו להתאמץ. תן לו להתאמץ. תן לו להתאמץ. לקחתי שלוק. לקחתי אותו. איזה אבא, אתם מתוק כמו דבש, לא יודע מה איתה מתוק. אז כמה הייתם? 3. לקחתם אותו. יאללה, בואי תגידי שם. זה וידאו? בוקר טוב, אנחנו במושב ברק. כל כך נהנים. בוקר טוב, גם לפיל וגם לדו. יש פרצוף על הבוקר. על הבוקר קמנו מוקדם. טוב, נהגים. אמן. אמן. אז בוקר טוב לנו. בוקר טוב. יאללה, תספרו איך היה בלילה. מה שאני אוהב את זה שאול, אני מסתובב אליו, הוא מסתובב לקיר. מה, אתה מתבייש ממני כפה? הייתי מת לזה שקוטו, לא הצלחתי. טוב, תמיד שיקח שם. אוסנת? מה קורה כאן? הנה מכינים צנינים, חביתות, ביצות קשות. בחיתוכים אברהם בעם. סכין הכי חדה. מודד לפי סרגל. הנה המנכ"לית שלנו רצה בין החדרים להעיר מתים. לא, שלחתי את הכתובת. מה שייכנס אתה... יפה. לא נכנס. הייתי לו בדיוק. אתה מכיר את חנה? אתה עושה חביתות? חביתת ירק, לא סתם. תסתכלי. תסתכלי את הירק. כן, ראיתי. רוזיליה. כמו שצריך. מי כפה? זה הנשימה. ככה הגעת. שם אותם. זה הכי קשה בו, נו. קצוץ. הולך להיות דג חריף. כן, אני סופרת את התחת. הנה, אסנת כבר הכינה הכנות לצהריים. בתיאבון לכולם. תיאבון גם לך. תודה. לא רציתי, לא נעים לי. ישן איתי כל הלילה, לא תפלתי. מאחורה הוא. אבל שם הוא.
איפה תתערב? כן? יש לו את כל העתיקות על הקיר. כן. הוא אומר לי, אני אבדוק, אמרתי לו, עד שתבדוק אנחנו נחזור. תבוא קודם כל, אני אבדוק מחר. תראו מה זה אומן. אל תשלח לו הודעה למה הוא לא יראה, הוא לא חבר שלו. נו, ניסיון שלישי. 1, 2, ושעה. לא. זה לא קופץ. אז עם הכף, תוריד אותו. אז זה תעשה עם הזה ככה, עם זה יותר טוב. איפה המצב? יופי. אברהם, מה זה צחרורה? בהצלחה? פחות לא עושים? אני כאילו 667. מה, קמחי, זה כבר הכנות לצהריים? הביאו סדרה של תפוחים. לא, סתם, עכשיו. פריטיף. בחור ספורטיבי. אני אומרת בחור ספורטיבי. אני הלוואי, כן. איזה ספורטיבי. הנה כמה שמן, שמן, שמן. זה מתכון מרוקאי. מאיפה זה? שלי. אבל מאיפה? גיסי הכין לי. ממש מיוחד בשביל פיתות, אה? שאול, רק תביא לי את הטלפון בבקשה. עוד לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא. את רואה שזה עוד רטוב פה. עוד לא שינה את הצבע. עוד לא. לא אתה, לא. ציבור נשאר פה וזהו. או-אה. על הכדורים. אני עשיתי יותר ממך. יופי. בבקשה. לאט, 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 נעמיד עכשיו. שיפור, יש שיפור. לא, אני עושה משהו לא נכון, אני רואה שאני לא, תני מכה באחד זה לא, אבל צריך לדעת איך להחזיק את הכתום. זה לא חם מדי. לא חסכתי ממך.
היה. מה זה? אני יושבת בטרמינל. עכשיו גיסי עובדת. המנגליסט מספר 1. גסית כאן על השולחן. יפה, יפה. הילד לא היה הולך ולא אומר שהוא הלך. בואי. שאול, שתצא השירותים תגיד לי כפרה. איך שאני אנחנו נכנסים. בטח. כן? וואלה, באמת היא הולכת. אתה נכנס איתי. היא לא שמה תחתונים בכלל, יש לשלוח אותי. יש לה. אבל קודם חיבוק. אהה. לא ראיתי, מה? וואו, בואי תראי לנו. עכשיו תלך איתה. עכשיו תלך איתה. היית מכניסה לי שם. הוא לא עומד, אסנת, הוא לא עומד. אני לא יודעת איך מעמידים. יש כאן ממחוי. איפה אלי? איפה אלי? אלי! אסנת, בואי, תפתחי. אלי כהן מגיע. וואי. בואי, תביא לי אותו. איפה השלט? תראה הוא עומד. תקשיבי, עופר הוא ממחוי. הוא ממחוי. בא להרים אותם. אני לא... פתאום המשחק מעניין אותך. אני לא אוהב בולבולים. עשית אותו דבר. זהו, הוא כבר לא רוצה חיבוק. תרימי אותו. איך אני אערב? יואו. הוא הביא לך רק בולבול אחד. בולבול אחד. כן, אז זה לעופר, הוא ממחוי. וואי, אז תורידי לפחות חלוק. שלום לך. יש לישון? זה סבבה. יאללה, נו. והרקע כשאני בא, זה נקודת חיים. זה אני לא יודעת, לא מתחילת. מגל. לא הבנת פתאום אבל אני בבקשה של תראי לי אותו, לא רואים, אסנת. זה הקטן גדולי. זה במצב שתהיה, כן? את לא מכירה את דני טאוטאו, שהיה אבל דני. הנה, אסנת רצה, תקנה כבר איזה 10 קילו של השניצלים, מבשלת לדרך, ועוד מעט ארוחת בוקר, כבר הכל מוכן בעצם. אומרים אני קמצן, אני איך הם פוגעים באולגה. קינה. כן, אבל זה פוגע, מה? למה להגיד דברים כאלה על אנשים שלהם? למה, מה? הם אנשים רעים?
אבל היא שכחה שיש לה 3 ילדים קוראים להם. אני לא יכולה לדבר הרבה עליהם. אחלה שאול. גל, מה אתה מבשל? ספגטי ושניצלים. איזה כיף. זה היה לנו לצהריים. זה סו שף של אסנת. בוודאי. אסנת, שאלה, כשתגיעי למלון, מה תעשי? שם לא ייתנו לך להתעסק במטבח. אני אשתעמם. ברור? ברור? אני אשתעמם. תביאו מחבט עם זה לדרך. זהו, לך תשטוף לי אותו. זה המחבט זה? כן, כן, זה המחבט. בבקשה. מה לא עושים? לא נשים הרבה מיונז כמו אסנת. אני לא אפגע בה. אם היא פוגעת בי, אני לא אפגע בה. סלט טונה עם ביצה. לא, אבל אני שואל אותה. היא פוגעת בי. קרלוק, מה את עושה? את לקחת סרגל בשביל לחתוך בצל? כן, כן. מדדת טוב טוב מילימטרים? לא, חצי. חיים, מה עשית עכשיו? מה עשית עכשיו? הרגע, מה עשית? קדימה. נו, תרקוד. יופי. שאלי אותו את השאלה. בעצם שאלה אחרת. מתי ננה אל ביתי, אשמור לי למשמרת את אהבתי. אוי נערי מתי תשובה אל ביתי. אמא אינטוסיק, אינטוס. זה המרוקאי המענטף. רגע, אבל אתה קרוב מדי, לא רואים את הטוסיק, מהנדס. רגע. אני מנסה לצלם. קארול. היא מתביישת. מה יש להתבייש? אוי נערי מתי תשובה אל ביתי, אשמור לי למשמרת את אהבתי. אוי נערי מתי תשובה אל ביתי, תשובה אל ביתי, יש ביתי. השמיים, אני בעצם הכי נכון. חזק מאוד. וואלה, ראית את זה? את כל הכוח ממך אני שואל, את בשלה. הימים יגידו, חברים יעידו, שאהבתי אותך. הימים יגידו, חברים יעידו. התחתונים האלה. תגידי לי, ומה לכלכת עליי? מה לכלכתי? לכלוכים. איזה לכלוכים? יאללה. וואלה, אני לא זוכרת, תזכירו לי. אני אמרתי לה. נו, שאת דיברת. לא יפה. שדיברת לא יפה. לא ידענו איך לעשות את זה. למה? למה אמרת? למה? אני יודעת שאתה לא איש סוד עכשיו. איי, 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 אני כבר הכנתי סכינים שתעשי כאן ריקוד חרבות. לא, זה קמחי טוב בזה. איי, איי, איי. זהו, עלינו, מה בתוכניות? נוסעים לרבי מאיר בכנס. כן, תעלי עיניים. משם אנחנו ממשיכים לכנרת, כן. לטבול את הרגליים ולאכול צהריים וליהנות. אחלה. למה אתה קורא לו? למה? למה אתה מצביע לו?
תראה מה הולך כאן. רק הפקקים, עד להגיע לכל מקום אתה מת. זה דיכאון, ולך תמצא מקום. ואנחנו חייבים לשבת במקום נמצא. הנה, כיתה טיפולית בטיול. איי, איי. כן. הנה אימא שלנו מפנקת בפסטה, בלנז מרקו הילדה ושניצלים. שאת קיימת לא היה מחפש את אמא שלו. איי איי איי. איזה פינוקים בשטח. תודה חיים שלי. אין סכין. אין תחייתי. פעם אחרונה עשינו פה על האש.